שלום חברים, כאן עוד סרטון שלנו. בסרטון הקודם אמרתי שאני אעשה לכם סרטון על ספינר, אז אני אעשה את זה עכשיו היום. אמרתי שגם יהיה קרב בין ספינרים מי יפסיק ראשון, אבל זה לא יהיה, לא נורא חברים, יהיה על זה בסרטון אחר, יפסיקו גם שלא, אבל לא נורא. אוקיי חברים, כמו שאתם יודעים, אתם יכולים בבקשה ללחוץ על, אולי כמובן שתלחצו להירשם לערוץ ותלחצו לפעמון הקטן כדי שיהיה לכם עדכון לכל סרטון שאני עושה. אז בואו נתחיל, כן, בואו נתחיל. הנה הספינר, הוא בצבע כחול פה. קנו לי את זה היום, אז בואו נפתח. לא מזמן קנו לי את זה. סלחתי. הנה הספינר. צבע כחול. כמובן אני רוצה לראות לכם כמה דברים על ספינר וכל מיני, אני רוצה לדבר איתכם על כל מיני דברים. ספינר, אומרים שזה לקשב וריכוז, יש כאלה שחושבים שלא. לדוגמה, אתם חושבים שזה לקשב וריכוז, אתה כאילו בא בשיעור ומנסה להתרכז ואתה מסתובב ככה, היי, זה מסתובב, היי, ואתה לא לומד. אם אתם יודעים, הם כאילו מה, בהתחלה זה סתם היה בשביל קשב וריכוז, ואז יש כאלה ואז מלא קנו את זה, כבר הפכו את זה ליותר יקר וכאלה. אז כן, אתם יודעים, כמו שכולם עושים עם הספינר כל מיני תרגילים, התרגיל של מה שתמיד אפשר לעשות זה קודם כל מסובבים ואז שמים על אצבע אחת. יש כאלה שעושים על האף, על המצח, לא נורא, לא משנה מה. אוקיי, אז יש בכל מיני חנויות את זה, רוב החנויות. החברה היא של זה. אני כבר זעיף את זה. בוא נראה אם מצליח להסתובב. לא, זה לא עזרו. כן. זה בא בצורה כזאת. ככה עם הקופסה פה. ככה זה בא. לפעמים יש סיכוי, יכול להיות שיש עטיפה מעל, אבל ככה זה בא לי. אוקיי? הנה, ככה זה בא לי. כמובן לא נראה לי שזה קשב לריכוז. נראה לי יותר סתם להפריע. כמובן אני רוצה להגיד לכם איך לעשות את זה. אתה שם אצבע אגודל פה ואת האצבע השלישית שלך פה. אוקיי? הנה, אתם רואים אגודל פה מתחת, ולא את האצבע הזאת, את האצבע הזאת. ואחר כך אתה הופך את זה לצד, ואתה צריך לתת מכה כל הזמן בצד. פה, לפה.
כי תסתכל, אני עושה פה, זה לא מסתובב לי טוב. טוב, זה לא כזה מסתובב מהיר. הנה. רואים, אני מסתובב שם, זה לא מסתובב לי טוב, אבל תסתכלו פה. הנה, ממש מהיר. טוב, אני ממליץ לכם לקנות את זה. אפשר להשיג מהם הרבה מאוד חנויות. זה מגניב. מקווה שאתם... אוקיי, תעשו לייק. אני רק מבקשים, תעשו לייק, כמובן. הלייק שכמובן זה יעזור מאוד, וגם אם תרשמו לערוץ זה יעזור לערוץ לגדול ולהתפתח. אז תודה רבה, ורק לא לשכוח, לא לשכוח לעשות. רק כמו שאמרתי, תזכרו, לעשות, אולי אתם לא רואים, אבל הנה. כמובן שאתם לא רואים את זה, אבל עכשיו תראו. הנה. אתם לא רואים כלום עכשיו, נכון? זה טוב. סתם צוחק, אין פה כלום. מה שחשוב זה שתעשו לייק. תעשו לייק. באמת? פשוט תעזבו את זה. צוחק איתכם, יאללה. תעשו לייק, לייק, לייק. ביי ביי חברים. אז ביי.